ספר זה דבר חי. זה לעולם זורם ואינו פוסק. זה נהר. פעמים הוא מהלך מלוא עינו, ופעמים מתמעט משיעורו. ויש גם שמשנה את אפיקו, כובש לו דרך חדשה, והוא אותו הנהר. יש בינה לבין המדינה, כהיכר שיש בין דגן לטבע. ואת עיר האם אומרים מהירת את חלקו של יום, ומהם אומרים זמר של מעלה, מהם מנענים קולם ונסתכל בני אדם, כשישראל שותים יין, משותק בעיר העליונה, והביט אחר בנות ירושלים. במכונה הזאת, בהרמס בייבי הזאת, הקלדתי אלפי עמודים של יצירות הזז, החל מ-1951 עד 1973, עם פטירתו. את כתב היד שלו, שהוא מיוחד במינו, גם ביופיו וגם בקושי לפענח אותו, אני מיד למדתי להכיר אותו ולפענח אותו. אחד התענוגות בהקלדה על המכונה, היה שחשתי כל הזמן את הריתמוס המיוחד לכתיבתו של הזז. כשהזז גמר לכתוב פרק, הוא היה יושב בקורסה הזו וקורא לפניי, ואני הייתי יושבת כאן ומקשיבה, ואז בחלל הזה היו מתחילים הגיבורים להתהלך. יש בספר דברים שהם בחזקת כוכבים. לפעמים כוכבים נעלמים ויש צורך לגלות אותם.